סדרה חדשה, אין לי מושג איך קוראים למשחק הזה. אוקיי, אז זה אני. אוקיי, שברנו פה משהו. אוקיי, איך שאני לא יכול לראות מה יש שם. וואו, בוס פייט. נעלה עוד פעם אחד, תוקפים אותו ואנחנו מסודרים. מעלים את זה למעלה, אני בטוח שאפשר, ואולי לא, אולי באמת לא. הנה, עכשיו הצלחתי. אוקיי, אפשר לעשות את שיהיה יותר קטן. או, היה פה תיבה, אני לא פתח. בואו נמשיך לעשות אקספלור. מה כמו אזור מרטיט חושים לבלות בו? אני לא אתעסק איתו כרגע. עכשיו נלך ונעשה איתו מכות. וחיסלנו אותו. פה אני אסיים, בגלל שזה משחק טלפוני אני אעשה את זה כפרקים של 3 דקות. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם בפרק הבא, ויאללה ביי, להתראות.